ניב אמיר, שלום רב. אהלן, איזה כיף, רוני, איזה כיף לארח אותך פה מה נשמע? בפורמט 5:55, סטורי של 5:55. ניב, איש מיוחד, איש של חיבורים, איש של קהילות, של ביחד. אתה יודע, כבוד רב הוא לי. אז בוא נשמע יש. ככה, אני מניח שכבר התראיינת פעם, פעמיים. בוא נשמע איך אתה מציג את עצמך הפעם, בתוך המסע הזה, בתוך הזרימה של החיים. אהבתי את זה שאמרת איך אתה מציג את עצמך הפעם, כי זה באמת כל כך משתנה, והחיים שלנו כאלה דינמיים, ואם פעם היינו נצמדים כל הזמן לאיזה טייטל, ניב אמיר, מייסד ארגון ביחד, אז אני תמיד אומר שקודם כל אני אבא לשלושה ילדים מדהימים, ואישה יקרה שהיא חברה הכי טובה שלי גם, ובשבילם אני גם קם בבוקר ועושה את מה שאני עושה כל היום, ובאמת לפני 4.5 שנים ייסדתי את ארגון ביחד, ובאמת התחלנו עוד המון המון אחורה שם את ארגון ביחד בשנת 2002 בתור היותי חייל בצבא בחוויה טראומטית ככה שגרמה לי להבין איך באמת העולם שלנו עובד, איך ההפרד ומשול הזה פועל בעולם שלנו וגורם לנו לחשוב שאנחנו נפרדים אחד מהשני. בתור ילד ככה בין 5-6 כבר היה שואל את אמא שלו שאלות מאוד קשות על היקום ומסתכל על המבוגרים מלמטה ורואה שהם אומרים את אותם הדברים ועדיין הם מצליחים להתווכח. כן, מה שנקרא, הגיל הזה שאנחנו חושבים שהמבוגרים יודעים הכל, עד שזה עובר לנו. בדיוק, בדיוק, והסתכלתי על זה ואמרתי איפה, למה באמת זה ככה, אם יש כל כך הרבה טוב ואני חווה כזה אור גדול, למה באמת כל כך הרבה אנשים סובלים, וכאילו אנחנו רואים את מה שאנחנו רואים, את החולי ומלחמות וכל כך הרבה דברים, ובצבא באמת בגיל 20 קיבלתי תשובה מאוד גדולה לדבר הזה, ויצאתי למסע, שאימא שלי גם הראתה לי ש18 שנים אחרי זה, אחרי אותו אירוע, באמת קם ארגון ביחד, אז ככה חי שנים אחרי זה קם ארגון ביחד במטרה לחבר אותנו, האנשים, להראות, להיזכר, להראות אחד לשני ולהזכיר אחד לשני את העוצמות החזקות שיש בתוכנו, ובאמת גם ליצור ביחד, לא רק כאילו כל כך התרגלנו לזה שכל אחד נפרד ויש חומות גדולות לבתים שלנו, שאחרי זה גם מולכות על הלב שלנו, וכאילו החיים שלנו מקהילה ככה שהייתה נורא קרובה ומטפלת אחד בשני ודואגת, הופכים יותר ויותר קרים ומנוכרים, עד שזה באמת מגיע למקום שכבר אנחנו רואים את זה תוסס בכל מקום, ואת ההבדלים הגדולים, דתיים, חילונים, שחורים, לבנים, על הכל ידברו, רק על ההפרדה, ומה שמדליק אצלי את האור ואת הניצוץ זה להזכיר, להזכיר לנו שאפשר, ואני מאמין שאנחנו יכולים ליצור סיפור חדש, תודעה חדשה בעולם הזה, כי כרגע אנחנו חיים סיפור שלא אנחנו כתבנו, אלא אנחנו קצת משתפים איתו פעולה, בוא נגיד, כל אחד חלקם יותר, חלקנו פחות, אבל אנחנו ניצבים במה שנקרא, אנחנו משמשים כניצבים בסיפורים של אחרים, והגיע הזמן לקחת על ממש, זה אולי אחריות. ממש, וכשחזרתי לארץ אמרתי, וואו, נזכרתי איזה אנשים נפלאים יש פה, וב4 שנים האלה אני פוגש כל יום עוד ועוד אנשים, הנה, אתה נמצא כאן איזה דוגמה של מתנה שהגיעה לחיי, ויעל שמארגנת את כל המיזם המדהים הזה, וכל הזמן יוצא לי לפגוש עוד ועוד אנשים שכבר יודעים, ועכשיו מה שנשאר לנו, זה באמת להתחבר ביחד, להביא כל אחד את אזור הגאונות שלו, את המתנה שלו. אמרו לי, הקיבוץ זה דוגמה נורא טובה, אז בקיבוץ היה דבר אחד שהיה פחות טוב, זה היה שכאילו לקחו לנו את האינדיבידואל, זאת אומרת, לא היה כל אחד בייחודיות שלו, אלא אתה יכול לעבוד או ברפת או בזה או בזה, ולכולם יש את אותם בגדים ותחתונים וגם וכאלה. מתחלפים. נכון, ובאמת עכשיו אנחנו רואים את זה, כמה אנשים חברנו בארגון ביחד, מאות אנשים, עשרות אלפי עוקבים גם, ואיזה קסמים נוצרו רק מהיותנו ביחד, רק מהחיבורים, רק מהרצון לעשות טוב, רק מהרצון באמת כל אחד למצוא את התרומה שלו למקום הזה, איזה דברים קורים וכמה הרבה יותר מהר הם קורים, וכמה בהשפעה הרבה יותר גדולה הם קוראים. זה לא שלא כל אחד מאיתנו יש לו את הפרויקט שלו והוא עושה וזה נהדר, אבל מה יקרה אם נדע באמת לעבוד ביחד, אם נדע באמת לשתף פעולה, אם נדע באמת לשים קצת
את האגו והפצעים שלנו שהם חלק מאיתנו והם יפים וחמודים ונהדרים אבל אם נדע קצת לשים אותם בצד ולראות שאנחנו חלק ממשהו הרבה יותר גדול, אתה יודע, אז היפנים, הסדקים האלה בצדים קוראים וואבי סאבי, כי זה מה שהופך את האישיות של האומנות. נכון. וגם אנחנו סוג של אומנות. והחרכים האלה, והקמטים האלה, והשברים האלה, זה למידה מדהימה. ומה שאני אוהב בשיח שלנו, זה, אתה יודע, אני מגיע מארגונים ועמותות ואקטיביזם חברתי, אבל לייצר קהילה של קהילות, אנחנו לא סתם התחברנו, כי זה, אתה יודע, זה חלום שאני חי אותו כבר שנים, ומחבר בין עמותות שבהן אני פעיל. אני באמת חושב שהמקום הזה של קהילה של קהילות, זה מאוד מסייע ליצור את המסה הקריטית של השינוי. ממש, ממש. כי באמת יש כל כך הרבה קהילות שמשפיעות ועושות דברים נפלאים, ובאמת למדתי להכיר ככה ולמפות ב4 שנים האלה את העבודה הזאת, וכמה המרכיבים שלנו זהים, כמה האמונות שלנו זהות, ואז אתה רואה, רגע, אומרים לנו כל הזמן שזה שונה וההוא שונה, אבל בעצם אנחנו רוצים את אותו דבר, ואני חושב שבסוף היום זה מתחיל מאוד בגדול, כולנו בתור בני אדם נורא רוצים לאהוב ושיואהבו אותנו, כל שאר הדברים מתחילים להגיע מהצרכים האלה, וקצת יותר בגדול, וקצת יותר בארצי, אנחנו רוצים שיהיה לנו טוב. אנחנו רוצים שיהיה לנו את הילדים שלנו שיגדלו בביטחון, אנחנו רוצים שנוכל לבטא את עצמנו בעולם הזה, ולא להיות רק בהישרדות כל הזמן. ובאמת, שאתה יושב ומסתכל על איפה אנחנו נמצאים בתור אנושות, איפה התודעה שלנו נמצאת כרגע, אז התרחקנו נורא, אני אומר שהתרחקנו נורא מהלב שלנו. שכחנו כבר את הדבר הזה ואת העוצמות שלו שאנחנו מתרכזים ושאנחנו רוצים ליצור משהו ומה אנחנו יכולים לעשות בכוח המחשבה שלנו שהוא וכמה פתוח, שאנחנו שהלב רואים. פתוח. שהלב בדיוק. פתוח ושהתודעה בהירה. אני חושב שזה, אולי אפשר להסתכל על זה לא בהכרח שהתרחקנו מהלב, אלא כל כך התרגלנו להגן עליו ולשמור עליו, אותם חומות שהזכרת, ואותם מגינים, ואותם כל מיני אביזרי מיגון ששמנו עליו, שאנחנו עכשיו לומדים איך לפתוח אותו מחדש. וכשהלב פתוח זה מסע אחר לגמרי בעולם הזה. נכון. ואתה יודע מה? כל כך הרבה יותר קל ביחד. זאת אומרת, כשאנחנו לבד, כל אחד עם הדברים שלו, וזה מה שקרה בשנים האחרונות, רשתות חברתיות, התנתקות, אנשים כאילו מרגישים שיש להם 5,000 חברים, אבל בסך הכל שאתה עשו סקר ושאלו, להמון אנשים בכלל לא יכלו לספור על יד אחת את הכמות אנשים שהם יכולים ללכת ולדבר איתם. היו כאלה שבכלל, המון שבכלל לא, שאין אפילו אחד כזה, אז יש לך 5,000 חברים בפייסבוק, ואז, ואתה יושב לבד ואתה חושב שרק אתה חווה את הצרות האלה, ורק אצלי זה ככה, והזוגיות, והכסף, וכל אחד והדברים שלו. ופתאום כשחברנו ביחד, והתחלנו לחלוק, היום זה מאוד נפוץ בעולם שאנחנו, אתה יודע, של ההתפתחות, ושל השיתופים, ומעגלי הקשבה, ומעגלי גברים, ומשתפים, אז היום זה משהו שהוא נפוץ, אבל שוב פעם, הלוואי והוא יהיה עוד הרבה יותר נפוץ, ושאנשים ידעו שיש להם איפה, אני תמיד שאלו אותי מה זה ביטחון בשבילי, מה זה אמונה בשבילי, אז אמרתי שאני יכול לעמוד ככה, עם הידיים ככה, וליפול אחורה, ושאני יודע שיהיה מי שיתפוס אותי, תמיד, ואני חושב שזה הדבר הכי חשוב, ושלכל כך הרבה מאיתנו אין את זה, נכון שדיברתי באמת על הבריאה ועל הבורא, אבל ברמה של הפיזי פה, הוא נתן לי את האנשים האלה, שאני יודע שלא משנה מה יהיה המצב, אני יכול ללכת אליהם ולהגיד, ואני חושב שזה קהילת הקהילות, זה מה שאנחנו רוצים עכשיו, באמת, לבנות בצורה הרבה יותר מחוברת גם. יצרנו קהילה מאוד גדולה בארגון ביחד, אבל לפעמים כשזה גדול נורא, אז זה עדיין נשאר במקום הזה של פחות החיבור הבין אישי, פחות המעגלים הנכונים, ועכשיו באמת זה מאוד מאוד מרגש להשיק קהילה, לעבוד הזכרת ביחד. משהו בפתיח על אירוע מכונן בצבא, אתה רוצה להרחיב על זה? כן, אז אני אספר ככה בקצרה, לא את כל הזמן שלנו, כי באמת סיפרתי את זה במאות מקומות, אבל זה אירוע שבשבילי הוא מתנה, ואני, כמו שאמרתי, בתור ילד שאלתי המון שאלות למה העולם עובד ככה, וכשהייתי חייל בפלחן צנחנים, אז אם אתה זוכר, היה את התקופה של כל הפיגועים בישראל בשנת 2002, וערב ליל הסדר, פיגוע במלון פארק בנתניה, מאוד קשה, שהוא כבר, ישבתי בבית עם כל המשפחה, נדלקה הטלוויזיה ואמרתי להם עוד רגע מקפיצים אותנו.
ובאמת הקפיצו אותנו שעה אחרי זה, וכל הכוחות של צנחנים וגולני נכנסנו לתוך מחנה פליטים בלטה בשכם, לא נלחמנו לפני זה, זה היה רק על ירי על בובות וכל מיני דברים כאלה, ואני זוכר שנכנסנו והתחילו להתפוצץ דברים ויריות, וככה אמרו לי שצנחנים לא מפחדים, אבל פחדתי, אני זוכר את זה טוב, ונכנסנו לתוך הסמטאות של הקסבה של שכם, והרוב הדלתות היו ממולכדות, אז מה שעשינו פוצצנו ונכנסנו דרך הקירות. מפקד היחידה שלי לשעבר, רב סרן אסף אסולין, זיכרונו לברכה, עזב את היחידה, וחודשיים לפני, ושהוא שמע שיש את המבצע, החליט שהוא מצטרף, הוא לא יכל לשבת בבית, והחליט שהוא מצטרף בתור חייל. בערך 3 ימים לתוך הלחימה, אני עומד ככה מאחורי איזה קיר, ומטר ממני עומדים אסף, ועוד חבר שלי מתצפתים מהחלון, ופתאום אני שומע ירייה, ואני רואה אותו נופל, ואני וחבר שלי קופצים, וגם מגיעים כל החובשים, וכולם, והדבר הבא שאני זוכר שאנחנו לוקחים אותו החוצה עם אלונקות וחיפויים ומסוקים באוויר, ואנחנו נכנסים פנימה, חזרה, וכשאנחנו מגיעים מודיעים לנו מבחוץ שהוא לא שרד. ואני זוכר אותי ילד בן 20, מלא, פעם ראשונה שאני רואה מישהו שאני מעריץ כל כך נופל מול העיניים שלי, מלא בלבלות בראש וכעס ואשמה וערבים ועשו לנו, אבל לא היה זמן לחשוב על זה, אנחנו ממשיכים להתקדם. זה היה ב5 בערב, ו5 שעות אחרי זה נכנסנו לבית ששינה את החיים שלי לנצח. אנחנו נכנסים ועושים חור בקיר ב10 בלילה, ואני נכנס ראשון עם הרובה, והאבא בא ואני מכוון את הרובה לראש לאבא לראות שהם לא חמושים, ואני שומע בכי, כל החברים שלי רצים לחדרים לסרוק, ואני שומע בכי מהחדר ילדים, והאמא יוצאת והיא נותנת יד לילד בן 5, מחזיקה על הידיים תינוקת בת 2, והם מתקרבים ומתקרבים ומתקרבים אליי, ואני עדיין עומד עם הרובה לראש של האבא, ולתינוקת היה עיניים כאלה שאני לא אשכח בחיים, והם מתקרבים, ופתאום אני מסתכל לה בעיניים ומשהו קורה לי. אני כאילו רואה את עצמי מבחוץ, עומד ומחזיק את הרובה, ילד קיבוצניק מלא אהבה בסיטואציה המוזרה הזאת, ואז אני מתחיל לראות גלימפסים כאלה נורא מהירים, של כל ההפרד ומשול בעולם שלנו, נורא מהירים אבל נורא ברורים, של איך כל הדבר הזה קורה, ואני חוזר לגוף, וזה הרגיש אולי כמו 3 דקות, אבל זה היה אולי שנייה, ואני מוריד את הרובה, אני רואה שהם הכל בסדר, והם לא הולכים לפגוע בנו, והאבא של המשפחה הוא מסתכל עליי ככה, ואז בעברית שבורה כזאת, היום אני מאמין שהוא גם רצה לשבור את הקרח שם על הילדים שלו, אבל הוא מסתכל ואומר, מה עשית חור בקיר, היית דופק בדלת, הייתי פותח בעברית שבורה כזאת, והוא מתחיל להיקרע מצחוק. ואני עומד שם חייל נבוך, בן 20, בסיטואציה באמת הכי מוזרה שיכולה להיות בעולם, ואני מתחיל להיקרע מצחוק. הוא צוחק מהבטן, צחוק מדבק כזה. ואנחנו עומדים שם, תדמיין את זה, גבר לגבר, 2 אויבים במחנה פליטים בסיטואציה הכי הזויה בעולם, ואנחנו נקראים מצחוק. והצחוק הזה כאילו החזיר אותי ברגע מכל הכעס והאשמה, והזה פה למקום הזה לראות כאילו גם את הזווית השנייה רגע. ובאמת לא הלכתי לישון באותו הלילה, 3 בבוקר אני זוכר, אני יושב שם על הרצפה בתוך הבית, ואני נושא שבועה לבורא עולם, ליקום, לטבע, שכל אחד יקרא לכוח הזה איך שהוא רוצה, זה לא משנה, ואני מבטיח שיום אחד אני אקים צבא אחר, קראתי לזה צבא, צבא של אהבה, צבא שמחבר אנשים, ושמביא אותם ביחד, ושמפסיק את כל ההפרד ומשול הזה. וזהו. שיחת סיפור. כן. דרך אגב, לצבא הזה אני קורא לוחמים רוחניים. נכון. אני חושב שבתקופה של היום, ולא רק בתקופה של היום, גם בתקופה שאתה מתאר, במבצעים בג'נין ושכם וכולי, וגם מה שאנחנו חווים היום, ובכלל, זה הזמן לצו 8 ללוחמים רוחניים. ממש, ולא ממש. רק אצלנו, אתה יודע, העולם נמצא בכזאת טרפת, ולא סתם גם יותר ויותר מתעוררים, אתה רואה את זה בארגון ביחד, אתה רואה את זה בהרבה ארגונים של אנשים שאומרים, צריך לנקוט עמדה, צריך להיות יותר פעילים, צריך לבעוט באוטומט הזה ולבעוט במה שסיפרו לנו כל השנים האלה, או לפחות להיות בחקירה קצת, לבדוק את הדברים האלה. נכון, נכון, תראה. נכון להיום, ארגון ביחד עובר איזושהי טרנספורמציה מסוימת, אני שמח לומר ולוודא שאני
חלק מזה. אני גם זוכר איזה מספר נרשמתי, שתדע לך. אני עדיין מחכה לתעודה בנושא הזה. אז בוא מספר תספר מצוין. קצת. ספר קצת על הטרנספורמציה שהארגון עובר היום. אז באמת יצאנו בכל תרועה רמה, ואמרנו לאנשים שני דברים. אחד, יצאנו מההבנה שאנחנו רוצים ליצור שינוי תודעתי קולקטיבי. ארגון ביחד התחיל עם המון מנטורים ומורי דרך, ואנשים שהצטרפו אלינו עם קהילות מאוד גדולות, וחברנו ואמרנו בואו ניצור עולם חדש, זה תודעתי. ובאיזשהו שלב הבנו שאוקיי, זה לא יכול להיות רק של תודעה, כי אולי 10% יודעים את המילה תודעה, ואולי 2% חיים איזשהו סוג של תודעה. ואז התחלנו להגיד, אוקיי, אז מה הדבר שכובל אותנו כאן, לתוך התודעה המצומצמת הזאת, וראינו את המערכות, כל המערכות מסביבנו שאמורות לשרת אותנו, שבעצם כובלות אותנו מהלימודים, שבמקום לעודד אותנו לראות את הניצוץ שלנו, מכניסים אותנו להשוות קו עם 35 ילדים בכיתה, ואם לא, אז נותנים לנו כל מיני שמות מוזרים של מחלות עם אותיות גדולות באנגלית וכל מיני כדורים, ודרך התזונה ודרך הבריאות, שבמקום להראות לנו איך לשמור על הגוף שלנו, כל הזמן אומרים לנו רק איזה תרופות אנחנו צריכים, וכלכלה וכל הדברים האלה שכאילו, למה זה לא עובד בשבילנו? אז אמרנו, אוקיי, בואו נפתח את המערכות האלה כדי שאנשים יוכלו רגע לעצור שנייה, לנשום ולשאול את השאלה הכי גדולה, מי אני ומה אני, שממנה מתחיל החקר והמסע פנימה, כי הרוב הגדול כרגע במקום שבכלל אי אפשר לעצור ולשאול ולדבר על הדברים. ואז ארגון ביחד עושה את שני הדברים האלה, באמת יצרנו שיתופי פעולה מדהימים ויוזמות בתחום של ההתפתחות האישית. דרך אגב עשינו המון, עשרות אלפי אנשים, עשרות אלפי הודעות של אנשים שמצאו מורים לחיים דרך ארגון ביחד, המון פסטיבלים, שעות של תכנים מכל מהארץ ומהעולם, ואנשים שממש מצאו את האור הפנימי שלהם והתחברו בתקופה המשוגעת הזאת. התחלנו בקורונה, ללב שלהם ולמקום שבאמת המון אנשים שכתבו לנו, אף פעם לא שמעתי בכלל דיבור כזה, אף אחד לא דיבר איתי על דברים כאלה כמו שאתם מדברים, ובאמת גם ליצור את המערכות מחדש. היה לנו מעל 13 צוותים, היינו מעל 170 איש שעבדו בהתנדבות מלאה, ביצירת תקשורת חדשה נקייה מאינטרסים, ביצירת מערכות בריאות חדשות, ביצירת תזונה בריאה, כלכלה, עוד השקנו מטבע קריפטו, שהיום אנחנו משדרגים אותו ומשנים אותו לעוד משהו, וממש התחלנו לצעוד עם עשרות אלפי אנשים. קבוצת הפייסבוק היא 35,000, אבל זה עוד הרבה יותר, וזה היה מדהים. אבל מה שקרה זה שהכל היה בהתנדבות, אוקיי, וזה היה קודם כל מדהים, מדהים, מדהים לראות את הקסם הזה קורה, בהתנדבות מלאה. אנשים אמרו לי, לא משנה לי עוד 10,000 שקל, לא משנה לי טייטל, אני איתך, ויצרו לנו אתרים שלמים, וידאוים שעולים 50-60 אלף שקל הפקה, דברים, כל אחד נתן את הזה שלו, ונוצרו פה באמת, הארגון נראה $1,000,000, איך שהנראות והכל, אבל מה שהיה חסר זה שבגלל שזה בהתנדבות, אז זה היה מאוד קשה ליצור את החיבור, והמון אנשים שבאמת רצו להיות מחוברים ולתת, לא יכלנו לטפל בזה. כשביקשנו מתנדבים, מעל 1,000 איש מילאו טפסים, וישבנו שם והיינו, אוקיי, ואז הקמנו... מה עושים מפה? מה עושים? וממש קיבלתי הודעות, אתה יודע, שכאילו אנשים אומרים, אבל אני כל כך רוצה, אני כותב לכם. וכאילו, השינוי שעשינו הוא ההבנה שאוקיי, בשביל שהדבר הזה יצליח והשינוי הזה יצליח, אנחנו צריכים גם כסף, ואז באמת אחרי 7 באוקטובר התחלנו לשבת ולחשוב, ויש שני דברים. אחד זה קרן של השקעות לאנשים בסכומים יותר גדולים ומשקיעים אימפקט ותורמים, שכרגע מתמקד בתחום הטראומה, והקהילה, קהילת הקהילות שאנחנו מדברים עליה, שבה אנשים יוכלו לקחת חלק ולצעוד איתנו, וכל אחד שם סכום חודשי לא גדול, שכולנו יכולים להרשות, ואנחנו ביחד בשקיפות מלאה מתחילים לייצר לעצמנו, לקהילה, לבנות את המערכות האלה מחדש, לבנות לנו חוות שמוכרות לנו מזון בריא, בלי שום ריסוסים, במחיר יותר זול מהסופר, אפילו סופרים שמוכרים לנו לקהילה את קצת כמו קואופרטיבים, יש כל מיני קואופרטיבים, אבל ברמה עוד יותר גדולה של המון דברים, וליצור ברמה הקהילתית עם כל הכסף שנאסף. אתה יודע, אומרים, אנחנו הריבון, אנחנו ה-99%, בוא נראה את זה. המטרה של הקהילה היא לכתוב סיפור חדש,
איך עושים את זה? בשלוש דברים. אחד, מתפתחים ביחד, כמו שדיברנו קודם, ההתפתחות האישית של כולנו, נלמד ונלמד אחד את השני, ונחלוק אחד עם השני, מה שדיברנו קודם, כמה זה חשוב שלא לעשות את זה לבד. הדבר השני זה נתחבר, ניצור חיבורים משמעותיים, אם יש משהו שאני נורא גאה בו ביחד, נוצרו פה חיבורים פשוט קסומים, גם לאנשים בחייהם הפרטיים, יצרו שיתופי פעולה עסקיים, חברויות, דברים פשוט נפלאים, אז עכשיו אנחנו ניקח את זה לשלב הבא גם עם פלטפורמה שתאפשר את זה, ולא רק ככה מהראש והזיכרון שלי, ונלמד גם על שיתופי פעולה של ווין ווין, ביחד איתי ועם דורון ליבשטיין גם שעושה את זה המון שנים. והדבר השלישי הוא הגשמה. את הכסף שאנחנו מקבלים ניקח כדי להעסיק אנשים, כדי שבאמת נוכל ליצור את ההתייחסות המתאימה לכולם, ולא רק כשאנשים עובדים בהתנדבות, אז יש גבול לכמה אתה יכול להכניס עוד אנשים חדשים ולתת את הזמן, אז יהיה לנו פה אנשים שעובדים בזה ומנהלים את הקהילה בתשלום, ושאר הכסף יתחיל להיכנס לתוך פרויקטים, ומיזמים שנבחר ביחד, בתור חברי הקהילה, נעלה אותם להצבעות, נדון בהם ונגיד אוקיי, החודש הזה אנחנו משקיעים כסף ברכישת שטח, שיהיה בית ביחד, שיהיה לנו מקום לחגוג בו ביחד, שיהיה לנו מקום שאנשים יכולים לבוא ולעבוד בו, מקום בטבע, אני מדמיין, משהו יפה כזה, שאנחנו יכולים לעשות סדנאות ואנחנו לא צריכים לשלם אלפי שקלים כל פעם בשביל לארח סדנאות, כי יש לנו את המקום שלנו. ועוד ועוד מיזמים, כמו שאמרתי, חוות וסופרים ומיזמים בתחום החינוך והבריאות, ויש לנו אין ספור, מי שצועד איתנו מכיר, מי שלא מוזמן להצטרף לקהילה, וכל שבועיים יש לנו מפגש כזה ונעדכן, ואנשים יוכלו ללמוד על הכלכלה החדשה ועל המיזמים, וגם להביא מיזמים שלהם, כמובן שכל פעם אנחנו פוגשים עוד ועוד מיזמים, כמו המיזם הנהדר של יעל, שמביא טוב לעולם בפשטות, מאוד פשוט הקונספט. עכשיו אנחנו בדיוק בשלב של לצאת, אנחנו לא יוצאים משרשרות, אנחנו נשארים בשרשרות, אבל גם פה יש בנייה של קהילה, וזה יפה לראות את זה. הנחת פה המון חוטים, אני ככה מנסה לחשוב למה להתחבר מכל מה שאמרת, כי אתה יודע, כל נושא כזה זה שיחה בפני עצמה. עולם ומלואו. יש אנשים באמת זקוקים לשייכות ולשייכות מיטיבה. אני חושב שרובנו כאן, שחיים כאן, אני מדבר על המדינה שלנו, על 80% לפחות אנחנו מסכימים, לפחות. ותראה איך כל כך מאבים את חוסר ההסכמה. וזה בעיניי חלק מהותי מהמסע, לאו דווקא דרך אגב שיח פוליטי, אלא בכלל. לראות אותה ביחד, לראות את החיבורים, לראות איך הם באים לידי ביטוי, לראות את השייכות, לזהות את המשמעות. אתה יודע, המשמעות זו מילה שקרובה לליבי ואני עושה במסע. לראות שזה לא רק אנשים שמחפשים משמעות, זה גם משמעות שמחפשת אנשים. זה נשמע משחק מילים, אבל זה קצת יותר עמוק מזה, זה להקשיב מה המציאות מבקשת ממני. ויש לי תחושה, גם הסיפור המכונן שדיברת על הצבא, וגם המסע שעשית אחרי זה, ואם תרצה תדבר על זה, שאתה אדם שמקשיב למשמעות. זאת אומרת, יש לך, זה לא כזה חיפוש, זה אומר, אני יוצר להקשיב ושואל את עצמי, מה החיים האלה מבקשים ממני, וזה מדהים לי להיווכח בזה. ממש. אתה יודע מה, זה גם, מה שאמרת זה מאוד מאוד חשוב, כי זה גם מה שהקהילה הזאת תאפשר. בסוף היום, לכולנו יש חלומות ו-desires, ואנחנו רוצים ללכת ולהגשים אותם, אבל הדרך שהחיים האלה בנויים, זה כמו איזשהו מכשול, זה ריב תמידי, אבל רגע, אבל אני צריך פרנסה, אבל רגע, אבל יש לי פה את הילדים, אבל רגע, יש לי את ה... וכאילו, לא זוכר מי אמר את זה, שהבית קברות מתמלא בכל כך הרבה חלומות של אנשים, ואני רואה שפה ביחד, אפילו שצעדנו בהתנדבות, כשאנשים היו בתוך הדבר הזה, אז זה כבר נתן איזשהו את המקום הזה, אוקיי, את השעה, שעתיים בשבוע, להתחיל להיות בתוך החלומות שלך. אז אני מעודד שאם כאן נוכל לפחות להתחיל, נגיד, אני קפצתי לזה בכל הכוח, ואני אגיד לך, זה לא פשוט, אוקיי? כי זה להקדיש את כל החיים לתוך הדבר הזה, וצריך באמת לעשות כסף ולעבוד בזה, אבל כשהמשמעות, כמו שאמרת, היא כל כך גדולה, אני יודע שאין משהו אחר שאני יכול לעשות, ואם אנחנו נצליח ליצור את הגשר הזה, ואנחנו נצליח פה בקהילה הזאת, אז יהיה לאנשים את המקום הזה של להתחיל להביא את בקהילה הזאת, בזמן שאתה בקהילה הזאת, בזמן שאתה במפגשים, פה זה המקום שלך, להביא את מי שאתה ומה שאתה,
לא בתור הטייטל, דיברנו כשפתחנו את הזה, אלא מי שאתה, באמת, את זה אנחנו רוצים לראות. מכאן, מהאומץ הזה שלנו, של הקהילה הראשונית הזאת, שתלך ותגדל, להסכים להיות כולנו במלואנו, לפחות בזמן שאנחנו כאן, הדבר הזה יגדל ויגדל ויגדל ויגדל, כי מלא פעמים שמעתי את המשפט בגלל שאני חולם בחיים שלי, תחזור למציאות. והסתכלתי על אנשים שאמרו לי את זה ואמרתי, למה? לאיזה מציאות? לזאת? למה שאני ארצה לחזור אליה? היא לא כזאת, היא כאילו... מי מגדיר מהי מציאות? בוא כן, נגדיר רגע מהי מציאות וניקח מיעל עוד שעה. מי מגדיר מהי מציאות? ומהי מציאות נתפסת מול אובייקטיבית? ומי אמר שלבוא פתוח ועם לב רחב ועם תודעה בהירה ולמצוא זמן לעצמך ולהיות מוכן להשתחרר מכל מיני תפקידים, זה לא מציאות. בדיוק. והרי בסוף לא היום... ידומה. אתה יודע, הרבה חושבים שטוב, החיים מורכבים והחיים קשים, ואתה יודע, אנחנו פוגשים קשיים, אנחנו בטח פוגשים מורכבות ובטח במצב הזה. אבל החיים האלה זה בעיקר מה שאנחנו עושים מהם, ואיך שאנחנו משקיפים עליהם ותופסים אותם. נכון. שיח כזה של ביחד עושה בעיניי המון לכיוון החיובי. נכון, ובסוף היום כולנו מכירים את זה, אני יכול ללכת איתך בשתי תקופות שונות בחיים, ואני יכול לראות, נסתכל על עץ, ואני יכול לראות חדי קרן עפים ומעופפים באוויר, ואתה יכול לראות מפלצת גדולה בתוך העץ, אתה יודע, המציאות היא כל כך סובייקטיבית, אבל המציאות הקולקטיבית היא מה שאנחנו יוצרים, וזה המטרה של הקהילה הזאת, זה שאמרתי, בזמן הזה, שאנחנו נמצאים פה, אנחנו מאפשרים לעצמנו לעוף, לחלום גבוה, להגשים אחד לשני את הרעיונות, וזה מה שעשינו נורא יפה בארגון ביחד, על סקייל שהוא היה יותר קטן ממה שאפשר לעשות בהתנדבות, ועכשיו המטרה שלנו בתור קהילה היא לבוא ולעזור אחד לשני להגשים את כל החלומות הפרועים האלה שלנו, כי הם בסוף חלומות שמשנים את העולם. שיחות כאלה, כמו שיעל עושה פה, ושאפשר באמת, מאפשרים לאנשים לספר את הסיפור שלהם, זה מתנה ענקית. אני יכול להגיד לך שיעל מילו לא אוהבת שמזכירים את השם שלי, אבל לנו מותר, לנו מותר. כי כשמישהו עושה משהו כל כך מיוחד, אפרופו התנדבות ואפרופו חלומות, בעיניי דרך אגב חלומות זה לא לחלום למציאות, אני חושב שהתכנונים הגדולים ביותר מתחילים בזה שאתה מסוגל לחלום אותם, ובהמשך אתה גם שם לעצמך מטרות גדולות וראויות, כי לשם כך התכנסנו. נכון. אתה יודע, להגיע לאיזשהו תפקיד, להישאר בו, לאחוז בו, אני אומר, להיות אזוק אליו, בעיניי זה לא משימה כזאת מורכבת, אבל לנוע בתוך החיים, בתוך השבילים, בתוך חוכמת הדרך, להיות, אתה יודע, פתוח לדברים האלה, גם לאתגרים שלהם, מה שנקרא, זה לא תמיד פשוט, אנחנו יודעים, זה דורש. נכון. זה חיים שראוי לחיות אותם. אתה יודע, זה באמת, כמו שאמרתי קודם, זה לב פתוח, ואני חושב שאתה בין היוצרים פה של ארגון, לא יודע אם אתה משתמש בביטוי הזה, אבל אם כן, אני כמובן אגבה את שכרי, אז זה ארגון של לבוא עם לב פתוח ורחב. ממש. אנחנו זקוקים לזה היום, אתה יודע, אנשים, כמו שאמרנו, מחפשים את הביחד הזה, את השייכות, להוריד קצת מסכות, להוריד קצת כל מיני, להגיד, איפה אני באמת יכול לדבר באמת? נכון. וגם אנחנו... אני אומר שתמיד אני עוד צוחק, עוד רגע הזמן שלנו, זה אני אגיד. יש לך דקה וחצי לתת פה פוש של פיניש. אני גם תמיד קורא לעצמי איפי בקלאס, אז גם בארגון ביחד אנחנו אנשים עם חלומות מאוד גבוהים, שם בענפים למעלה בשמיים, אבל גם מגשימים, אנשים מאוד פרקטיים שיודעים ליצור, וזה גם הקריאה גם בקהילה הזאת, זה לא רק בואו נדבר על החלומות שלנו, אלא ממש בנינו מודלים פה, כלכליים, עסקיים, נכונים, שיאפשרו לכולנו לחיות יותר טוב, לא צריך להיות באמת גאון גדול כדי לקחת את המקסום רווחים המטורף הזה שכרגע קורה לחברי, בעולם שלנו ולחלק אותו בין חברי הקהילה, ואופה כולם חיים טוב. אז באמת יש לנו שילוב מאוד יפה בין לחלום הכי גבוה ולהשתגע, לבין גם להוריד את זה ברמה הפרקטית לארץ, כי בסוף היום, אם אתה רק ברוח, אומרים, אתה תסתובב ככה במעגלים, אם אתה רק בחומר, תתקע בכל הפינות של הריבוע, אם תראו את הלוגו של ארגון ביחד, לקחנו את הריבוע, הכנסנו אותו לתוך העיגול, סובבנו אותו קצת, ובאמצע יש כוכב שנדלק, שזה הכוכב בלב שלנו, של האדם שנדלק, ונוצר הניצוץ הגדול, אז זה מה שיש לי להגיד, כולם מוזמנים, ותודה, תודה לך על הרעיון המדהים, וליעל על הפלטפורמה
המהממת הזאת. יעל מילו, אני מזכיר, יעל מילו שלא אוהבת שמזכירים את שמה. ניב, ידידי, היה לי לעונג רב, ואתה יודע, אנחנו צועדים בדרך וזה כיף גדול. ממש, זכות גדולה. תודה. כיף, שכך התכנסנו.